השנה שלנו שנת תהפוכות. אנחנו רואים כל העולם בכלל ובפרט, מה שעובר על כל אחד באופן פרטי, מה שעובר על עם ישראל, כל העולם כולו בהתהפכות גדולה מאוד. העבודה שלנו זה להתבונן מה בורא עולם רוצה מאיתנו. כי אנחנו צריכים לדעת, כל מאורעות העולם זה למעשה מסרים, מלבושים שהקדוש ברוך הוא מוסר לנו מסרים. אנחנו בוודאי בתוך תהליך שאנחנו מתקרבים לקראת הגאולה, בתוך התהליך הזה האור והמלכות של הקדוש ברוך הוא הולכת ומתגלית בעולם. אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שמלכות השם ואור השם מתגלה בעולם, אי אפשר לקבל את זה, לכן זה מתלבש במאורעות מאוד מאוד קיצוניים, מאוד חריפים, שזה השורש של המלחמות ושל כל התהפוכות שקורים עכשיו בכלל ובפרט. מה עבודתנו ומה ענייננו בזמן הזה? אין לנו עצה, כמו שכתוב במשנה, בגמרא, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה העצה שאנחנו יכולים לעבור בשלום את מאורעות הזמן. כיצד אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, בתוך הים הסוער, הגלים הסוערים של כל המאורעות של הזמן הזה, יש כמה יסודות. היסוד הראשון זה העניין של התפילה. כל אחד מאיתנו צריך לראות איך מתחברים עם תפילה. להתחבר עם תפילה זה לא הכוונה להיות איזה צדיק גדול, הלוואי שנהיה, אבל זה לא הכוונה של להיות צדיק גדול שבדבקות עם הקדוש ברוך הוא, אלא להשתדל שאדם בינו לבין הקדוש ברוך הוא, להשתדל במשך היום, בתוך העבודה, בתוך ההליכה, התנועה, הנסיעה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשאפשר, כאשר אפשר, לקחת ספר תהילים וכמה שיותר להגיד את התהילים. בדרך של קריאה, לא לחפש עכשיו איזושהי כוונה מאוד גבוהה, אלא פשוט לקרוא את התהילים. הדבר נוסף, בתוך התהילים יש כידוע את התיקון הכללי, וכל המרבה להגיד את התיקון הכללי, הרי זה משובח. עכשיו, בגלל שהמצב הוא מאוד קשה, והמלחמה בנפש ובמחשבות ובלב כל כך קשה, ככל שאדם יגיד יותר תיקון הכללי תהילים במשך היום, מה זה עושה? בונה חומות סביבו. כשאדם אומר 7 פעמים ביום תיקון הכללי, זה עושה סביבו 7 חומות. 4 פעמים, 4 חומות. ככל שאנחנו מרבים בתפילה, בפנייה אל הקדוש ברוך הוא, אנחנו מקבלים משמיים כוח לעבור את כל טלטולי הזמן בשלום. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.